בת ערד, ריקוד בזוגות של בן ציטירם. אני אדגים אותו עם רות פרדס. מתחילים ברגל חיצונית, יש לנו דילוג, שני ריצה. צעדה תימנית להתרחק, צעדה תימנית להתקרב, רוץ, רוץ, דלג. ושוב מתחילים בדילוג. שלוש, ארבע ודילוג. אחת, שתיים, תימנית, שתיים, להתרחק, תימנית, להתקרב, אחת, שתיים, ושוב, דילוג, אחת, שתיים, צעדה תימנית, צעדה תימנית, אחת, שתיים, דילוג. חלק שני, פנים אל פנים, שתי ידיים, ידיים כפופות, דילוג, הידיים יורדות, דילוג, סיכול חוזר, דילוג, וצ'ה-צ'ה-צ'ה, דילוג, סיכול חוזר, דילוג, וצ'ה-צ'ה-צ'ה. עוברים לאחיזת מותן, שני דילוגים, ארבע ריצה, ודילוג, דילוג, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דילוג, דילוג, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואנחנו מוכנים להתחלה.